אנחנו זכר במקום ראשון בתחרות הליכה אחורה. תודה קופטו. אוקיי, אלכס, אתה מוכן? צא לדרך! יאללה, סשה, קדימה. קדימה, קדימה, קדימה יותר מהר. ואתה יכול לרדת, יפה מאוד. יפה, השלב הראשון מהר, תעזרו לו, צוות, קדימה. בזהירות, בזהירות עם הקפיצה. אוי, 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 אוי. שימו לב, הבן אדם עושה סלטות באוויר. הוא קופץ, עוד זינוק. חברים, לפנות לו את הדרך. זהירות, לפנות הדרך. זה הולך להיות מהר, ילדים. אל תנסו את זה בבית, את מה שאלכס עושה פה. תעלה לטיטניק. צ'קי. הופה, הנה, הוא עולה מהאמצע. באמצע צריך, הופה. בוא נראה, להיות מרוכז. נראה לי מישהו אמר לו אם אתה זוכר $1,000,000. קודם כל, תנו לו מחיאות כפיים לאלכס. הוא נעלם בשניות. איפה הוא היה? אלכס, אתה רוצה לדעת כמה זמן עשית את זה? עשית את זה ב-45 שניות. אם הוא היה קולע. שזה, אם הוא היה קולע, זה היה עובד ל-15. אבל, לא יודע, כנראה שזה עניין של חלוקת אנרגיה.